תודה רבה. ביוצאים לשנות אנו מציגים אירועים שהתרחשו בימים הקרובים, אליהם הציבור מוזמן כדי לקחת חלק בעשייה לשינוי חברתי בישראל. נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אנו פוגשות בהן בכניסה לכל מבנה ציבור כמעט, שומרים או מאבטחים חמושים. לנוכחות שלהם שם יש השפעות ישירות ועקיפות על החיים של כל אחת מאיתנו. אולי כבר הרגשנו בזה מזמן ואולי עד היום לא שמנו לב, כך או אחרת מדובר בתעשייה, תעשיית האבטחה, שהפכה לאחד המעסיקים הגדולים ביותר במשק הישראלי. אקדח השולחן במטבח הוא מפגש לימוד ותוכנית פעולה שעורכת קואליציית נשים לשלום. במפגש תציג רלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית ואקטיביסטית, את ממצאי המחקרה בנושא תעשיית האבטחה בישראל והשפעותיה על נשים. בחמישה ביוני ימלאו 43 שנה לפרוץ מלחמת ששת הימים ולכיבוש שבא בעקבותיה. משמרת מיוחדת של קבוצת נשים בשחור לציון 43 שנה לכיבוש תתקיים ביום שישי, 4 ביוני, בשעה 1 בצהריים, בכיכר צרפת בירושלים. נשים וגברים מוזמנים. נעצרת? הזמינו אותך לחקירה? מפגינה, דעי את זכויותייך. קואליציית נשים לשלום מזמינה אקטיביסטיות לסדנה משפטית עם עורך דין יוסי וולפסון. במהלך הסדנה ידונו נושאים כגון התנהגות וזכויות בזמן חקירה וחיפוש, בטיחות בפרסום ובעברת מידע, סכנות משפטיות לאקטיביסטיות, וכן תתקיימנה סימולציות של מצבים אמיתיים במפגש עם רשויות החוק והכוח. צופים המתעניינים בהיסטוריה מוזמנים לקחת חלק בסיור ארכיאולוגי אלטרנטיבי בירושלים הקדומה, שמארגנת עמותת עמק שווה. הסיור שמועבר על ידי קבוצת ארכיאולוגים, יחד עם תושבי הכפר סילואן, מספר את סיפורה של ירושלים בעבר ושל כפר סילואן בהווה, ומראה כיצד הארכיאולוגיה הפכה לחלק מן הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולמכשיר במאבק על עתידה של העיר. בסוף השבוע הקרוב יערך בגדה השמאלית בתל אביב כנס מרקס, זה השנה הרביעית. נמצא איתנו דוקטור אפרים דודי, מיוזמי הכנס. שלום אפרים. שלום. הכנס הזה הוא בעצם מתקיים זו השנה הרביעית. זה בעצם סוג של מסורת כבר, אפשר להגיד. טוב, מסורת ומרקסיזם זה לא הולך ביחד, כי זה לא בדיוק מסורת המרקסיזם, אלא משהו שכל הזמן מתחדש. אבל זו השנה הרביעית, כי אני חושב שיש דרישה מצד חלק מהקהל לפחות, וכמובן בחלק מהדוברים, לנסות לתרום תרומה כלשהי לשיח של האקטיביסטים ושל הפעילים במדינת ישראל. אתה יכול להגיד מי עומד מאחורי הכנס הזה? תראה, באופן פורמלי זו אגדה שמאלית, זה מוסד תל אביבי ידוע, וזה המוסד שהוא מכיל המון יוסמות, בין היתר גם את כנס מרקס השנתי, אבל גם יש לנו בית ספר למרקסיזם, בתוך אגדה שמאלית שמדי כמה שבועות גם כן מקיים קורסים בסוגיה של מרקסיזם. השבוע יש לנו קורס בג'ורג' לוקאץ', שהוא מרקסיסט הונגרי מאוד מאוד ידוע, ובסוף השבוע יש לנו את הכנס, כנס מרקס, שהוא מבחינתנו סיפור לא קטן, במובן הזה שכל הפעילות בכנס מרקס ובגדה השמאלית היא פעילות שנעשית בהתנדבות כמובן. אז אתה יכול לספר מי החלק מהדוברים, באיזה נושאים זה הולך לעסוק? תראו, יש לנו כמעט 30 דוברים, אז לכן זה קצת לא יפה שאני אתייחס לכמה דוברים ולאחרים לא, אבל אני יכול להגיד שבקצבות יש לנו את פרופסור זאב שטרנהל מאוניברסיטה העברית, מרצה למדעי המדינה שהתייחס לסוגיה של פשיזם בישראל, הוא בעצמו היה קורבן של פצצה שהתפוצצה ליד הרגל שלו בשנה שעברה, גורם ימני רצה להתנקש בחייו, עד חוקר צעיר כמו דניאל רוזנברג, שהוא פעיל באוניברסיטת חיפה, בחור צעיר כבן 20 פלוס, שהוא גם רוצה לתרום את תרומתו. אז נגיד בין זאב שטרנהל, שהוא חתן פרס ישראל, לבין דניאל רוזנברג, הסטודנט באוניברסיטת חיפה, יש לנו חברות וחברים, יהודים וערבים, שכל אחד יציג את מה שחשוב לו להציג במסגרת הכנס. אז השנה היא 2010, איך מרקס עדיין רלוונטי לנו? לפני אולי כמה שנים הדיון אולי היה נראה דיון תיאורטי, אבל אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר קפיטליסטי, וזה אחד מהנושאים העיקריים של הכנס, המשבר הקפיטליסטי. אז כל הזמן אומרים, מה אתם מספרים על משבר קפיטליסטי, איזה משבר? קפיטליזם כולנו בטוחים שישנו, אבל המשבר, במדי כמה חודשים המשבר הזה הוא
קם לתחייה, ממשיך לפעול ובועט בכל עוצמה בשבועות האחרונים ביוון, דרום אירופה, ולכן הנושא של של המשבר של הקפיטליזם יעמוד באחד מהמוקדים של הכנס. הנושא השני זה מגמות פשיסטיות בישראל. אני לא יכול להתעלם מהמציאות הפוליטית במדינת ישראל. המגמות הפשיסטיות הן ניכרות לעין, ולכן חלק מהדוברים, מהדוברות, התייחסו לסוגיה של הפשיזם בישראל. תודה רבה, אפרים. תודה לך. חלקו הראשון של הכנס יוקדש למאבקי עובדים, והוא יתקיים ביום שישי, 29 במאי, החל מהשעה 5 בערב, באולם הגדה השמאלית, ברחוב אחד העם 70 בתל אביב. חלקו השני של הכנס יוקדש לנושא המשבר הקפיטליסטי העולמי, והוא יתקיים ביום שבת, ה-30 במאי, החל מהשעה 10 בבוקר, באולם הגדה השמאלית. עד כאן בפינה יוצאים לשנות. שתפו אותנו באמצעות פנייה לכתובת המייל וספרו על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שנידע עליהם באמצעות התוכנית. כהרגלנו אנחנו לא מסיימים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית ונתחיל עם משהו שהיה אך לא סוכר כלל בעיתונות. בתחילת המהדורה סיכרנו בקצרה את הפגנת הבדואים בתל אביב. תקשורת המיינסטרים בחרה להתעלם מההפגנה כליל, וכנראה שאף ערוץ או עיתון לא מצאו לנכון לשלוח כתבים למקום. הטלוויזיה החברתית שסקרה את ההפגנה קיבלה פנייה ממחלקת החדשות בערבית של הערוץ הראשון, בבקשה להעביר להם חומרים לשידור. כנראה שאת היהודים, כפי שחושבים במערכת הערוץ הראשון, הבדואים לא מעניינים. בכל מקרה, לבסוף, החומר לא נלקח על ידי הערוץ הראשון, בטענה שאין להם תקציב להוציא שליח לאסוף את הקלטת. התעלמות התקשורת מההפגנה הנדירה מעידה שוב על סדר העדיפויות שלה בהנגשת מידע לציבור. הפגנה כמו של הבדואים שמתנהלת בסדר מופתי, ללא חסימת כבישים, ללא מעצרים או פצועים, לא מביאה רייטינג ולא תזכה לסיקור. ובאופן זה התקשורת מעודדת את המפגינים, ולא משנה מאיזה צד של המפה הפוליטית, לשקול להפר את הסדר כדי לזכות בסיקור תקשורתי. אנחנו יכולים רק לדמיין את המבזקים ברדיו אילו היו חוסמים המפגינים הבדואים את רחוב דיזינגוף בתל אביב לכמה דקות. ולפני סיום, אי אפשר שלא להתייחס לסיקור התקשורתי של החרם הכלכלי שיזמה הרשות הפלסטינית על מוצרי ההתנחלויות. כותרת העיתונים זעקו מלחמת חורמה וטרור כלכלי והתמונות התמקדו בשריפת המוצרים. בניגוד למאבק מזוין, חרם צרכני הוא כלי מוכר ולגיטימי למחאה אזרחית. לעתים התקשורת מסקרת ניסיונות כאלה בעדה, כמו למשל את היוזמה להטיל חרם תיירותי ישראלי על טורקיה, ולעתים ככלי סחטנות, כמו חרמות של העדה החרדית על חנויות ומוצרים. הפעם החרם לא מתקבל בהבנה בתקשורת הישראלית, שמסקרת אותו מנקודת מבטם של המתנחלים הנפגעים. העיתונות בחרה לטשטש את העובדה כי המוצרים המיוצרים בתוך ישראל מקבלים דווקא סוג של חותמת הכשר מצד הרשות הפלסטינית. במילים אחרות, בניגוד לקולות ברחבי העולם המבקשים להחרים את ישראל בצורה גורפת, הרשות הפלסטינית בוחרת בעמדה מתונה יחסית. התקשורת גם לא התייחסה לעובדה שקבוצות גדולות של מתנחלים מחרימות כבר עשרות שנים מוצרים של הפלסטינים, ואף עוברות על החוק בהעסקת פלסטינים בתנאי ניצול, כפי שעולה ממחקרי הכנסת. התייחסותה של התקשורת הישראלית לחרם הכלכלי הפלסטיני לא מפתיעה. החרם מצטרף לשורה ארוכה של מחאות בלתי מזוינות שאינן מקבלות לגיטימציה בצד הישראלי, מחאה עממית נגד הגדר, לחץ אקדמי, פנייה לערכאות משפטיות בינלאומיות ועוד. ונשאלת השאלה, איזה אופן מחאה של הפלסטינים נגד הכיבוש יתקבל בתקשורת הישראלית כלגיטימי והיא תסקר אותו באופן הוגן. עד כאן סדר חברתי להפעם, אנחנו מקווים שעניינו אתכם עם מידע אלטרנטיבי שלא מוצאים בעיתונות הרגילה, נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות, פנו אלינו דרך המייל או אגיבו בטוקבקים, להתראות. Yeah, yeah, salam.